שנראה לכם טבלה מאוד מעניינת ומשמעותית על החשיבות של אמונה למשיח, לגאולה, מאוד מומלץ לשמוע את מה שעומרי כספי, לא, שחקן כדורסל ב-NBA, קפטן בנבחרת ישראל, מה זה, שחק כדורסל זה משהו? גם שיחקנו פה, אבל לא בקבוצה כל כך טובה, יכול להיות כדורסל משחק נחמד, יכול להיות הוא עזב את זה בסוף פרש, איך שלא יהיה, הדברים שמובאים, עומרי כצפי מציג, חגות יום עצמאות, ה-75 לישראל, הכל בזכות האמונה. אני רוצה לספר לכם על המדינה שלי, ישראל, אומר בסרטון שופץ ברשתות החבריות, שחקן ה-NBA לשעבר, עומרי כצפי, שנבחר על ידי משרד החוץ לשמש כפרזנטר ליום עצמאות ה-75, תוך 12 שעות זכה סרטון שמציג את הישגי מדינת ישראל מאז הקמתה למאות אלפי חשיפות ואלפי שיתופים. נו, יפה. כל זאת, נראה לכם כמה דברים אחרים ש... מלמדים עליו, ולא ספק, דבר גדול, עדיין העץ צעיר, גם 33, יכל להמשיך הלאה המון אפשרויות, לעלות מעלה, ו... נו, בכל זאת החליט לפרוש, תכף נראה מה הוא אמר, וברוך השם, התחיל בדרך הטובה, ביהדות, נראה מה שהוא אומר, אומר דברים של אמונה, כל הכבוד, יש לי מה שהוא אומר. כן, הכדורסל המתחזק, עומרי כצפי, הודיע על פרישתו והודה לבורא עולם, על שבירך אותי להגיע למקומות מאדימים. נו, מה אומרים השמאלנים שם, לא מוחים? כל זאת, זה מה שהוא אומר, הוא מורה. מאמין בבורא עולם, מאמין שהברכות תלויות בו. עוד מעניין שסיוון רב מאיר כתב בעקבות כך פוסט לא פחות מרגש, הוא אמר לי, יצאתי לארצות הברית רק כישראל וחזרתי גם כיהודי. רבותיי, אני ש... אמנם אני עכשיו בארצות הברית, כמה זמן הייתי כאן, באתי לחזק ולמד. עובדה, הרבה חוגי בית שעשינו, הרבה הרבה ישראלים שבאו לארצות הברית חזרו כיהודים. לא יאומן, תופעה מדהימה, קהילות, ספרדים בעיקר דרך אגב, ממש קהילות של ישראלים שחזרו כיהודים, המונים חזרו בתשובה דווקא פה בארצות הברית. נו, כשבארץ התנגדות כל כך נוראה ליהדות, כל מה שאפשר ללכלך וזהו, מסכנים. אני אספר לכם סיפור, הייתי נותן הרבה הרצאות פה ודווקא היו חילונים שקראו את הספרים שצטטו ואמרו שאני אתן הרצאות, אבל ידעו ש... נו, רב נותן הרצאות, אפילו נושאים מעניינים, אסטרולוגיה, זהו, מוזיקה, לא יעבור. זאת הייתה פה משפחה ישראלית שמאוד רצה שאני אדבר, יאהבה את הנסודות האלה, את האסטרולוגיה והדברים האלה, אבל מה לעשות? היא מתפרסמת את זה בעיתון מעריב, ידיעות פה, אבל אם תכתוב הרב גלזרסון, אסטרולוגיה ביהדות, ואז אז אמרתי לה, היא אמרה, מה לעשות? תשמעי, אמרתי, תכתבי דוקטור, דלת ריש, ולא. מה, זה ראשי תיבות, דרשן רב. והאמת היא פשוט לא יאומן, הרבה אנשים, המון אנשים באו, חילונים אפילו מהצד השמאלי, ואמרו לי, תשמע, לא האמנו שיש כזה יופי ביהדות והאסטרולוגיה משתלבת. טוב, זה הצעה, אבל תופעה מפליאה שישראלים רבים חוזרים כיהודים. זה עובדה, כן. אם כן, אחד מהם זה עומרי כצפי, שאומר בעצמו, הודה לבורא עולם שבירך אותי. פגשנו אותו, ראינו אותו במסעדות קשרות למהדרין פה,
לעשות הברית עם אנשים כדי שחזקו אותו קצת. כל זאת, זה התופעה, קידוש השם, אין מה לדבר. האמונה, מה אומר הנביא מיכה, קימץ אתך בארץ מצרים, ערים נפלאות, בזכות האמונה יצאו ישראל למצרים, בזכות האמונה יגלו בעתיד, מצוותיך אמונה, שקר עדפוני, עזרני, אם כן, מה זה האמונה? גמטר מפליאה. האמונה, משיח בן דוד, 541, ישראל 541, יסודות האמונה, הרמב״ם פורסם, להאמין ברעודה, בעולם, משגיח, ובמשיח, משיח בן דוד, דרך אגב זה עם יו, זה מראה לעתיד לבוא, זה יוד, תשלים את דוד, לכן יש דברי הימים, דוד מופיע עם יוד, סוד ישראל, מה זה סוד? והיסוד ישראל תורה, אתה גמרתי, העצמאות יש לנו היום, מה זה עצמאות 612, גמרתי הברית דרך אגב, העצמאות האמיתית היא שיש לפני התורה, כי אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. אם כן, ברוך השם, עומרי, זכה ולחידש השם את השם לעומרי, טוב, אמרו לו. בכל זאת, מה עוד נאמר עליו? מאוד מעניין. דבר ראשון, רעיון חדש, סיפר כוכב הכדורסל הפורש על התקרבותו ליהדות, חשנו עד כמה החיים לפי התורה הביאו המון שקט. נו, ברוך השם, הוא הבין את זה, והרבה הבינו את זה. ברוך השם, זכנו ללמד בהרבה ישיבות של בעלי תשובה, אור שמח, בירושלים, כן, אפילו ישיבת התפוצות ובארצות הברית, ישיבה של בעלי תשובה, אור ישראל, הר בחרה, פשוט לא יאומן. וכולם חשו אותו דבר, כן, חשו איזה תענוג זה. לשחק כדורסל, תשמע, כן, אני יודע, אתה זורק כדור וזה נכנס, בכל זאת, שרואים מה התענוג הרוחני של לימוד תורה, של קיום מצוות, של שמירת השבת, אין מה להשוות. אתה יודע, גם מוזיקלים, מוזיקלים, מוזיקאים, כי נגן, ניגענו קצת, וגם מוזיקה כמר קצת, מוזיקה זה תענוג עליון, אבל יש משהו יותר מזה, זה התורה, מבינם. כן, סיפור מעניין של מוזיקאי מפורסם, לא רוצה להזכיר אותו, מוזיקאי שהיה נגן בתזמור, הוא ביטר על זה. קיצר, שאלתי אותו, מה זה, מה הבעיה, אתה נגן? אומר לי משהו מדהים, הוא אומר, תשמע, מוזיקה זה דבר נפלא, נכון? אתה בשמיים. אבל כשאתה סוגר את הקופסה עם הכלי נגינה שלך, אתה מרחיש כזו רקנות שזה אוכל אותך. דרך אגב, לכן הרבה מוזיקאים לוקחים סמים, אין מה לתת את זה. כי האמת, מה שזכה כוכב הכדורסל לחוש כמה חיים לפי התורה, איזה שקט זה מביא, איזה הרמוניה. נו, רבותיי, כדאי לנסות את זה. ועוד מה שמעניין הוא גם עוד דברים, זה הוא אמר בשם מעצב הפיזי הנפשי, יכולתי לפרוש אחד מגדולי קסלוני ישראל בכל הזמנים ששקל להמשיך עונה נוספת במכה בתל אביב, הכריז כי לא ימשיך לשחק. הכדורסל נתן לי המון לאורך השנים, תמיד היה לי כבוד גדול לייצג את המדינה. ו הרב גלויברמן מניח תפילין, לא אומרי כספי, אנחנו מעצרים. כן, נוהב תל אביב, אפשר היה לשים את זה שם, כנראה ראש העיר לא היה מקשה. כל זאת, כן, זה שלב אחד שלו. וברוך השם, אם כן, לכבוד יום העצמאות, סרטון מלא. אם כן, רבותיי, דברים מעניינים, אבל מה הכי חשוב, הנה, זה מה שהכי חשוב, טבלה של קודם בתורה, שזה הבלופרינט, ידוע שהתורה זה הבלופרינט של הבריאה, להסתכל בתורה ובעלמה, ברוך השם הרבה בעלי שובה רציניים,
חזרו בתשובה, כלומר, אנשי מדע, פרופסור מייקלסון, ובפירוש, הקונים בתורה, החזיר אותו, דוקטור רוטנברג, שאני עובד איתו. בכל זאת, מה קורה פה? מה קורה עם האמונה? מה חיפשנו פה ומה יש לנו? אז חיפשנו את האמונה עם הגאולה, הבטחה שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. אם כן, זה הפגישה הכי טובה של אמונה עם הפסוק שמדבר על גאולה. אלוקים פקוד יפקוד אתכם, דרך אגב פקוד פקדתי, זה גם הגימטריה של השנה הזאת שמופיע מקום אחר, פקוד פקדתי. הקדוש ברוך הוא אומר, אלוקים פקוד יפקוד אתכם ויעלה אתכם לארץ הזאת, לארץ אשר נשבע אברהם, יצחק ויעקב. זה הפסוק של אמונה ואמונה בגאולה. נו, מעניין שמופיע פה תורה אור, כמובן זה הולך ביחד, יסוד אמונה בתורה. מעניין גם פסוק, מעניין בשירה, לישועתך, לא בשירה, לישועתך כביתי השם, בברכות, בשבטים, לישועתך כביתי השם, לישועה שאתה צריכה להביא לגאולה, לא הביאה. בכל זאת, מה עוד מעניין פה, וזה בעצם מה שהדהים אותי, וכמובן הוספתי דברים לדברים שמופיעים. מופיע המשיחים, כלומר שדברים על גאולה, על ישוע, על פקידה, פקוד פקדתי, צריך משיח. מופיע פה משיח בהגבלה אומנם, אבל, ואפילו בן ישי בהגבלה, אבל מה שהדהים אותי זה המשיחים. הרבה אותיות, ומופיע בדיוק פה עם אמונה, בגלל שכדי שנזכה למשיחים צריך אמונה. אז ברגע שראיתי פה את המשיחים, מיד הגמרא בעצם מפורסם שיש ארבע שמות למשיחים. מנחם, בעצם האותיות משיח, מנחם, שילה, ינון וחנניה, או חנינה. בכל זאת, כמובן שזה לא אנשים אחרים, אלא אותו משיח הוא ש... יביא נחמה לישראל, נקראים מנחם. לא העולם ייתן מתנות שיילו, כדי שלא יאשים אותו בשוחד, משהו כזה, כן? העולם יכיר בעבודה שלו וייתן מתנות, הדרך הנכונה להעריך משהו. שיילו, הון חזר. ינון בלשון מלכות, שישראל תהיה למחינת מלכות. חנינה לא מופיע פה בצורה ברורה, מקומות אחרים מופיע יותר. אבל ינון מופיע, שילה מופיע, מנחם פעמיים, לא יאומן, וגם דילוק קטן. למה אני מנחם פעם אחת, מנחם פעם שנייה, לא? בכל זאת, מה עוד מופיע? כמובן, בן ישי, כן? ישי, בן ישי מופיע פה בהגבלה שזה משמעותי. לא מופיע בן יוסף, אבל בנך יוסף, כלומר, בן יוסף הוא... המשיח שיכשיר את הקרקע, כמובן, משיח בן דוד. יש פה בעצם תשוב, המשך התשובה, כלומר, התשובה זה יצר גדול. יכול להיות, הפילי פלאים, כמו שאמרתי, שדרך אגב, זה גם לא בשטח הוא כך גדול, מספר בראשית, מפרק ממדה לד, והולך לספר שמות, עד אי, טוב, זה גם... די משמע אותי שכל הדברים האלה מופיעים בכלות. הלימוד עצום, הלימוד שהאמונה היא יסוד לישועה, האמונה עם תורה שהיא אור, מהירה כמובן, והיא היסוד לגאולת ישראל, פקוד פקדתי אתכם. והאור החיים אומר, מה זה פעמיים פקוד פקדתי? או פקוד יפקוד, פקוד פקדתי, מה זה כפיים? פעם אחת. פקדתי אתכם, אומר אור החיים הקדוש, שזה מרמז על הגאולה ממצרים, פעם אחת בגאולה, בעתיד לבוא, מיהי ערב רב, מאדום וישמעאל, כן?
זה הגאולה, כך הוא אור החיים, והוא מביא גם את הפסוקים בבראשית, שם עד שיבוא שילה, ממש רמז ברור שיש שתי גאולות, וגאולת מצרים היא כמו גאולת, תהיה היסוד לגאולה האחרונה, וזה מה שכתוב, כי מי אצל חיים, מי ארץ מצרים, הראינו נפלאות, בזכות האמונה עצו ישראל ומצרים, בזכות לגאולה לעתיד, וכל הכבוד לעומר כספי, ש... אומר בפירוש ומודה לקדוש ברוך הוא, ואין הקדושן המתחזק בו מודיע על פרישתו, הודע לברא עולם שבירך אותי להגיע למקומות המדהימים. סימן רב מאיר עם כתוב הכבוד, הוא אמר לי, יצאתי הצדור רק כישראלי, יצאתי כבדי, כמה זה נכון, כמה ישראלים באמריקה חוזרים ליהדות. נו, ביהודה, באמריקה נטל לפידים על את ה... את ה... כל אלה השמאלנים, כן, ליברמנים, כל אלה. אפשר בשקט לחשוב, המוח פועל כמו שצריך, ואין בלבול, שנאה יחדת. בארץ יש, זה השטן חזק שם. אבל באמריקה כל כך הרבה, מי שיודע, אני יכול לספר על המונים, באמת, אנחנו היינו מאוד עסוקים שם בחוגי בית בהמון מקומות בארצות הברית, הרצאות בלוסן של במקומות האלה, הרבה פגשנו הרבה ישראלים שנעשו דווקא שם יהודים. נו, ואחד שזכה לזה עמרי כספי, לא ספק, קידוש השם גדול וזכות גדולה, אפילו הוא זכה לבן אחרי כמה בנות, ידוע, זה היה בהתחלה של הבנות, אחרי זה הוא זכה לבן, מיכאל, כן? אחרי שש שנים, כן, גם מאוד מעניין שזה מופיע מולות יפות. בכל זאת, ניתן השם באמת שנתחזק באמונה, ונדע ונבין שהשקט ההרמוני, השקט, האחדות, כל הדברים הטובים שצריך, העצמאות, צריך עצמאות, היום עצמאים, היום אסור לבנות בית שמה, שנחלויות, היו ועבורי, אדון ביידן לא מרשה, יורופין יוניות, האיחוד האירופי לא מרשה, כן, אבאס, כן, מי צריך אותו, אבל אבאס הזה, נו, רבותיי, מה נאמר, מה נדבר? צריך לעשות תשובה. כן, מופיע פה תשובה. אבל יש, יש להאמין שיש משיחים, ו... אם יצא כזה, נזהה לזה. יש לנו שאפילו השנה הזאת, השנה הזאת היא מוצאי שמיטה, וכפי שהגמרא אומרת בסנהדרין צדיק ז' א', מוצאי, בשביעי המלחמות, בשביעית מלחמות, לא חוצה מלחמות. אבל מוצאי שביעית, משיח בא, הוא בא, אבל הגמרא אומרת, ישראל נגמר להביא תשובה, כמו שהרמב״ם אומר. ומה הגמרא אומרת, אם לא עושים תשובה, עמידו המלך קשה כאמן, הוא, המנהי גוזל גזרות קשות על ישראל, מוכרחים לעשות תשובה. ששתיהם מהמצב כמעט כזה, ידוע. ומי יודע, מה יהיה עכשיו, איראן מתכננת, הוא. לא פשוט, ומנצלת את המצב בישראל, שזה מצב של תוהו ובוהו שם. אם כן, מה נעשה? נעשה תשובה. נחזק את האמונה, ואז נזכה עם ירץ השם למשיח, משיח בן ישי, משיח בן יוסף. במהרה בימינו, אמן.